חלק גדול מעם ישראל כבר חזר למולדתו. עם זאת, התודעה העצמית של רוב העם עדיין מושרשת בגלות. מצב זה מוכרח להשתנות, ואין ספק שאכן ישתנה. שלום לרב דוד בר חיים ממכון שלו בירושלים. שלום רב. הרב התנגד נחרצות לעסקת גלעד שליט שבוצע על ידי ממשלת נתניהו, לפיה שוחררו יותר מ-1,000 מחבלים תמורת החייל השבוי גלעד שליט. אז היו אלה שלא יכלו להבין את עמדת הרב. האם יש לרב הערות נוספות לאור האירועים האחרונים? אמת הדבר שהתנגדתי נחרצות לעסקת שליט. רבים טענו, ואני הקטן ביניהם, שללא ספק עסקה זו תוביל לעלייה תלולה בפעילות הטרור בארץ, אולי גם מחוץ לגבולות הארץ. יש אפשרות אפילו לטעון שהעלייה בפעילות איסלאמיסטית אלימה בכל העולם בשנתיים, שנתיים וחצי האחרונות, גם לכך יש קשר אולי לעסקת שליט, באשר כל פעולה שכזו מעודדת את הפנאטים הללו להגביר את הפעילות שלהם. כך טענתי בזמנו, והיו כאלה שפקפקו ואמרו שזה הכל ספקולציה ואין ודאות כלל וכלל שכך יהיה. ובכן, ברצוני להקריא בפניכם כמה עובדות שנתפרסמו בחצי שנה האחרונה. ב-27 לינואר 2014 פורסם בעיתון הארץ שבשנת 2013 לעומת 2012 היא השנה שמיד לאחר ביצוע עסקת שליט שיצאה לפועל בסוף שנת 2011, תחילת 2012, לעומת 2012, בשנת 2013 הייתה עלייה תלולה בטרור בכלל בארץ. יש גם לזכור שעיתון הארץ אין לו עניין לכאורה להודות בכך, משום שהעיתון הזה, שהוא כידוע לא בדיוק ימני בהשקפותיו, תמך לכל אורך הדרך בעסקת שליט ובכל עסקה דומה. מכל מקום, כך דווח על ידו בינואר 2014. באותו יום, 27 בינואר 2014, פורסם באתר של גלץ, גלי צהל, גם כן על בסיס העובדות והמספרים שפורסמו על ידי השלטונות, כדלהלן. שבשנת 2012 היו 857 התקפות טרור נגד יהודים בארץ ישראל. לעומת זאת, ב-2013 היו 1,473 התקפות כאלה. זאת אומרת, כמעט פי שתיים. כמו כן, פורסם שבשנת 2012 היו 35 תקריות של ירי על יהודים בארץ ישראל. לעומת זאת, ב-2013 היו 62 תקריות מסוג זה. שוב, כמעט כפול. בשנת 2013 היו 187 סיכולים, זאת אומרת, פעולות טרור שעמדו לצאת אל הפועל וסוכלו על ידי כוחות הביטחון השונים. מתוכם 50 פיגועי חטיפה שתוכננו ועמדו לצאת אל הפועל. בנוסף, דווח שלמעלה מ-50% מהמשוחררים בעסקת שליט חזרו לעסוק בטרור. ויש להניח שהמספר הזה אינו משקף את מלוא המציאות, כי הרי זה המספר של אלה שידועים לנו. מן הסתם יש גם כאלה שטרם נודעו לנו, ולכן המספר עלול להיות הרבה יותר גבוה מכך. אבל לפחות למעלה מ-50% חזרו לעסוק בטרור. אם כן, אנחנו רואים ללא שום ספק שמאז עסקת שליט
הייתה עלייה ניכרת, מתמדת, מאז תחילת 2012 ועד היום הזה, אמצע 2014, והכל קשור והכל הושפע מהעסקה הארורה הזו, עסקת שליט. והטענה שנטענה בזמנו, שאין ודאות שיהיו אירועים כאלה ושהדבר יוביל לשפיכות דמים נוספת וכו', הטענה הזו הוכחה כבלתי נכונה. הראיה היא שרק בשבוע האחרון, בעקבות חטיפת שלושת הנערים, דווח בתקשורת, שוב על ידי השלטונות, בסטטיסטיקה רשמית, שעד היום נעצרו 133 פעילי טרור של החמאס ששוחררו בעסקת שליט. מתוך אלה, 76 נעצרו עוד טרם החטיפה, ו-57 נעצרו מאז החטיפה. כמו כן, דווח בשבוע שעבר שרוצחו של השוטר ברוך מזרחי, שנרצח בירי כאשר הוא היה בדרכו עם משפחתו לחגוג את ליל הסדר בערב פסח, רוצחו של אותו שוטר ברוך מזרחי, שמו זיאד עווד, והוא אכן היה ממשוחררי עסקת שליט. הרי לנו באופן הכי ברור, הכי מפורש, שהעסקה הזו לא רק שלא חסכה בחיים, לא רק שהביאה למצב של הצלת נפשות, אלא הביאה להפך הגמור. האם זה לא נכון שרבנים מסוימים, כגון הרב עובדיה יוסף, תמכו בעסקת שליט ועודדו את ביצועה? אכן, נכון הדבר. הרב עובדיה יוסף תמך בעסקה, והוא טעה בגדול, ללא שום ספק. וזאת לא הפעם הראשונה שהוא טעה בחגון זה. הוא גם טעה עוד בשנות, סוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, כאשר הוא טען אז, למרות שהדבר לא עמד על הפרק, הוא כבר אז טען ששטחים תמורת שלום, מושג שהוא כמובן קלט מהשמאל הישראלי, הוא רעיון לגיטימי על פי התורה, מתוך מחשבה, כך הוא טען, שהסכמים מסוג זה של שטחים תמורת שלום, כפי שזה מכונה על ידי מי שתומך בכך, יביא לידי הצלת נפשות ופיקוח נפש, מה שכמובן אנחנו כיום הזה יכולים רק לתמוע ואפילו לצחוק. היינו צוחקים אם הדבר לא היה כל כך מצער, היות והוא כמובן אינו משקף שום מציאות. מעולם לא היו שטחים תמורת שלום, אלא אך ורק שטחים תמורת טרור, כפי שהכל יודעים כיום הזה. כך טעה הרב עובדיה יוסף בזמן הסכמי אוסלו לפני 21 שנה, והוא עצמו הודה בכך לאחר מכן במסמך כתוב חתום, שבו הוא הודיע שהוא תמך בכך משום שהוא סבר שזה יביא לידי פיקוח נפש, אבל היות והתברר שלא כך הדבר, הוא מסלק את תמיכתו בכל מה שקשור להסכמי אוסלו. אבל זה כמובן היה מאוחר מדי. וכך טעה הרב עובדיה יוסף גם לגבי עסקת שליט. האם הרב עובדיה יוסף לא טען שמדובר בהצלה ודאית עכשווית לעומת אפשרות עתידית המוטלת בספק? אמנם כך נטען בזמנו. לעומת זאת אני טענתי, ואני ממשיך לטעון, שהסברה הזו היא מופרכת מיסודה. קודם כל צריך לדעת במה מדובר. חז"ל הרי דנים בשאלה הזו של פדיון שבויים בהרחבה. יש לדעת שלפני כ-2,000 שנה, פה באזור הזה, באזור הים התיכון, הפעילות של שודדי ים וכיוצא באלה, שהיו חוטפים נפשות, גונבים נפשות, כדי לדרוש לאחר מכן פדיונם, דהיינו ממון רב, כדי לשחרר אותם, הדבר הזה היה נפוץ מאוד, ידוע בהיסטוריה שאפילו יוליוס קיסר בעצמו פעם נתפס על ידי שודדי ים שכאלה.
והם אכן דרשו ממון רב מאוד כדי לשחררו, וכך היה. כמובן אחר כך יוליוס קיסר דאג להשמיד את כל אותם שודדי ים, שלאחר מכן תפס אותם בלב ים, וכולם הושמדו. נחזור לענייננו. כך הייתה המציאות, והיא הייתה מציאות רווחת, ולכן חז"ל היו חייבים לטפל בנושא, להתמודד עם הנושא, והם קבעו שאומנם חובה תורנית היא לפדות שבויים, אבל לא בכל מחיר. הם קבעו שאם אנחנו נשלם מעבר למחיר המקובל בשוק, וכך היה באמת, זה היה סוג של שוק, כמו שיש בשוק העבדים מחיר לעבד כזה או עבד אחר, כך היה בשוק השבועים, היו מחירים, היה תעריף קבוע וידוע. אם נשלם יותר מכך, הרי אנחנו רק נעודד את אויבינו ואת השודדים, את הפושעים הללו, לחטוף דווקא יהודים, משום שיהיה ברור להם שכך משתלם הדבר, כי היהודים תמיד משלמים יותר מאחרים. ולכן אמנם אנחנו רוצים לפדות את השבוי, אמרו חכמים, אבל לא בכל מחיר, רק במחיר המקובל, כדי שלא יהיה שום תמריץ לאותם פושעים לתפוס דווקא יהודים. עכשיו, זה כמובן שונה בתכלית מהמציאות בת זמננו. משום שאנחנו לא עוסקים פה בממון, אלא במשהו שהוא הרבה יותר יקר וקשה מממון. דהיינו, אנחנו עוסקים בנפשות, אנחנו עוסקים במצב ביטחוני, אנחנו עוסקים בטרור, אנחנו עוסקים בחיזוקו של האויב המבקש להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, נער וזקן, אלא ואנחנו במקום להשמיד אותם ולהחליש אותם בכל דרך, אנחנו מחזקים אותם, אנחנו מעודדים אותם, מוסיפים להם עוז ותעצומות. זו כמובן מדיניות חסרת שחר וחסרת פשר, והתוצאות הן יכולות להיות רק אחת, והן עלייה בטרור ותמריץ ברור לאויב להמשיך לעשות את מה שהוא אוהב ונוהג לעשות. מעבר לכך, ברור הדבר שאם משחררים מחבלים, רוצחים, יש מקום, יש יסוד איתן להניח שהם יחזרו לאותה פעילות בדיוק כפי שהיה לגבי עסקת שליט, כפי שהזכרנו. ולכן מדובר פה בוודאות קרובה מאוד שהדבר יוביל לשפיכות דמים נוספת. מעבר לכך, יש בכך משום עידוד וחיזוק הרע בעולם, במקום להחליש ולהשמיד את הרע בעולם, שזה התפקיד היסודי שלנו בעולם הזה, כלפי הרוע והרשעה שקיימים בעולם. אבל מעבר לכל השיקולים הללו, עצם הסברה, עצם הניתוח שמדובר כעת בוודאי, דהיינו בשבוי ודאי, ששמו גלעד שליט למשל, לעומת ספק עתידי אפשרי בלבד, ולכן נכון לעשות כל מה שדרוש כדי לשחרר את אותו שבוי הוודאי העכשווי, כל השיקול הזה הוא מופרך מיוסדו. מדוע? משום שהרי גם במציאות של חז"ל, שלא עסקו בטרור, אלא בדיני ממונות. אמנם דיני נפשות גם כן, כי השבוי יכול גם להיהרג או למחל לעבדות, ומי יודע מה יהיה בסופו. אבל התשלום לפחות היה בממון. גם במציאות הזו, חז"ל קבעו את מה שקבעו, לכאורה, בניגוד להיגיון הזה של הרב עובדיה יוסף. כלומר, שם מדובר פה בוודאי, בשבוי שהוא כרגע בוודאות שבוי בידי הגויים, לעומת מה שעתיד להיות שהוא מוטל בספק. ולכן היו צריכים כך להתבטא ולומר שאין ספק מוצאים מידי ודאי, כפי שחז"ל אומרים בהרבה מקומות בעניינים אחרים, שאין ספק מוצאים מידי ודאי, שיש מצב עתידי שהוא בלתי ברור, שהוא מוטל בספק, לא צריכים להתחשב בו, אבל חז"ל כן התחשבו בו. חז"ל אמרו שאם ננהג כך היום, אז למחר, או בעוד חצי שנה, או בעוד שנתיים, או בעוד 10 שנים, יש להניח שיהיה כך וכך. למה אמרו, למה דיברו בצורה כזו? הרי הדבר הוא ספק ולא ודאי.
אלא התשובה היא שיש ספק ויש ספק. אמנם אי אפשר להוכיח באופן מדעי, בביטחון של 100%, שאכן יהיו מקרים נוספים של שבויים שילקחו בידי גויים בעתיד. אין ודאות מוחלטת מדעית לכך, אבל לעומת זאת יש את המציאות המוכרת לכולם. היות וזאת הייתה תופעה מוכרת, ידועה, נפוצה מאוד, והשכל הישר היה מורה שכך יהיה גם בעתיד הנראה לעין. לכן הדבר הזה נחשב גם כן לוודאי ולא ספק. ולכן החכמים פעלו כפי שהם פעלו ואמרו שאין לשלם כל מחיר שנדרש על ידי הפושעים כדי לשחרר יהודי היום, שזה ודאי, בגלל הדבר העתידי שהוא גם כן ודאי. כלומר, יש פה ודאי מול ודאי ולא ספק מול ודאי. כל הפירוש הזו, הפרשנות הזו אם כך, היא מוטעת מיסודה. והדבר מצער ביותר שישנם רבנים, בפרט רבנים ידועי שם, שתמכו ועודדו מדיניות קלוקלת, מושחתת, מוסרית וחסרת שחר ופשר מבחינה מעשית של ממשלת ישראל. ואנחנו לצערנו משלמים היום על כך את המחיר הכבד, ועד אשר לא יקומו מנהיגים בעלי ראייה מוסרית, יהודית והגיונית יותר, נמשיך לשלם את המחיר. תודה הרב בר חיים ולצופים. רצינו להציע שתשתפו רעיונות אלו עם ידידים. כמו כן, רצינו להזכיר שאם אתם מזדהים עם תורתו של הרב בר חיים, וברצונכם להקדיש רעיון עם הרב לזכר קרוב משפחה או חבר יקר, אם ברצונכם להשיג ברכון נוסח ארץ ישראל, או להזמין את הרב לשם העברת שיעור, יש ליצור איתנו קשר בכתובת office@ מכון שילה.org.